אני פה הערב בשם התורה! בעיר ירושלים, עיר הצדק, קריה נאמנה. איך בעיר הזאת יהודים שכחו לקרוא פסוקים פשוטים בתורה? שכחו להאזין לדברים פשוטים מהלב. את התורה הקדושה לא מעניין את השיח היום של מבקשי מקלט, מסתננים, מאגרי עבודה. זה לא שיח רלוונטי למהות היהודית שמדברת בצורה פשוטה על ההגנה על החלש. היחס לגר נכנס לתור יחד עם היחס ליתום ולאלמנה. ומדינת ישראל היום בחרה לסמן את מי שאין להם כוח, את מי שאין להם משפחה, את מי שאין להם אנשים לצידם, בחרה לסמן אותם ולפגוע בהם. יכול להיות שזו מדינה יהודית? לא, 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 לא. ידידיי ומכובדיי, אם יש סכנה ליהדות של מדינת ישראל שעומדת בפנינו היום, זו הגירוש המתוכננת שאנחנו באנו למחות נגדה. זו הסכנה לאופייה היהודי של מדינת ישראל. אני שומע שרבים שלא מבינים דבר בהלכה מצטטים את הנושא של עניי עירך הקודמים. הדבר אינו רלוונטי כאשר מדובר על ההגנה על החלש. הרי עניי עירך הקודמים מדברים על המקום שיש את העני שקרוב אליי ויש את העני שקרוב אליך, וכל אחד צריך לדאוג לאנשים שקרובים וסמוכים אליו. הקטגוריה של הגר, היתום והאלמנה זה בדיוק המקום שעניי עירך הקודמים לא רלוונטי, כי זה בדיוק המקום שבו כולנו, זה בדיוק המקום שבו כל יהודי, כל בן אדם צריך לקום ולומר, אנחנו כאן עבורכם, אנחנו כאן עבורכם. ואני רוצה לומר לתושבי דרום תל אביב שמביעים את המצוקה שלהם, שהחוויה שלכם היא לא החוויה היחידה במדינת ישראל. אני תושב נחלאות. כמה אנשים יש פה בקהל שגרים דווקא באזור נחלאות? מכירים את האופן, מכירים את הדו-קיום, את השכנות הטובה, את האנושיות הפשוטה. בסוף שבוע שעבר קיבלתי וואטסאפ מבת קהילה שאמרה, אני מגיעה לכיכר ציון בשביל הילד שלי, חנניה, בן השש, שכל יום אחרי הלימודים משחק עם השכן, הילד האריתראי שגר ליד הבית פה למטה. דבר שילד קטן מבין, שיש כאן לא מבקשי מקלט, יש כאן לא מסתננים, אין כאן מאגרי עבודה, יש כאן בני אדם. ולכן, כאן בעיר הקודש ירושלים, עיר שכולה פונה לבורא עולם, שברא כל אחת ואחד שעומד כאן היום. העיר הזאת, שהחזון של הנביאים היא עיר שיש בה חיבור של כל העולם, חיבור אוניברסלי של עולם שפונה לבורא. אני קורא
לממשלת ישראל, סליחה אני חוזר בי, אני מתפלל לבורא עולם עבור ממשלת ישראל, אנא בורא עולם, תקנם בעיצה טובה מלפניך, תקנם בעיצה טובה מלפניך. חשוב שנבין שאין כאן משבר או אתגר, יש כאן ניסיון. ומי שהביא בפנינו את הניסיון הזה, זה בורא עולם. הקדוש ברוך הוא, לעניות דעתי, בודק אותנו, בוחן אותנו, אחרי מה שעברתם, מה למדתם, ולאן אתם מכוונים. האם אתם תתעלו גבוה, או האם חס ושלום, כפי שנראה היום, חס ושלום אתם תרדו נמוך. ואני מזמין את כל מי שחשוב לו התורה, כל מי שחשוב לעם ישראל, את כל תושבי ירושלים. אם אתם צופים בנו עכשיו בשידור, אני בטוח שיש בו אלפי שידורים בפייסבוק, אז תצאו מהבית ותגיעו לכאן, יש עוד זמן. ואני גם קורא לתושבי ירושלים לרדת לתל אביב, להפגנה הגדולה שיש גם כן באופק. ואני קורא לכולנו להתאחד למען חזון הנביאים. ואביותים אל הר קודשי ושימחתים בבית תפילתי, עולותיהם וזבחיהם לרצון המזבחי, כי ביתי, בית תפילה ייקרא לכל העמים. לכל העמים. תודה רבה. חברים, ההפגנה הנפלאה שיש לנו כאן היום היא רק ההתחלה. את ההפגנה הזאת אנחנו הולכים להכפיל ולשלש עוד הרבה פעמים בכל ה...